ומהמאבאים למלחמה, למלחמה שהייתה כאן לאחרונה. החודש, 4.5 שנים אחרי שנעצרו, זיקה בית המשפט 14 מפגינים אשר הפגינו נגד מלחמת עופרת יצוקה. המפגינים קיימו מיצג בין דקות ספורות בכניסה לבסיס חיל האוויר בשדה דוב, בו אשמו בהתקהלות אסורה ובהתפרעות. שופטת פסקה כי המשטרה לא הוכיחה את טענותיה, ותיעוד הוידאו תומך בגרסת המפגינים. העברנו לתביעה המשטרתית שאלות נוקבות לגבי אופן התנהלות השוטרים והסיבה להגשת התביעה, אך מהמשטרה נמסר לנו כי הם לא מעוניינים להגיב על החלטות שיפוטיות, ובכך התחמקו מלהשיב לשאלות המהותיות.